תפילין, תפילין, גילי. כבוד תפילין. נציבי יום, רון בן ענת עינת, שמירה והצלה, אמן. נועם בן דקלה, הקדוש ברוך הוא ירפאהו מחוליות, תעלם ממנו מחלת האפילפסיה, יזכה לפעילות עצבית תקינה, ללא התערבות פולשנית, יצליח להתקדם ולצמצם עיכוב התפתחותי, תפקד באופן עצמאי ללא תלות בזולת, ככל האדם, אמן. ברוך בן הינדה לאה, הסדר המשפטי ייפטר בטוב ובמהירות. לעילוי נשמת, קלרה בדונה, מנוחתה עדן. לעילוי נשמת, רם יואל בן אורה, מנוחתו עדן. רבי יוסי אומר, יהי ממון חברך חביב עליך כשלך. ועדכן עצמך ללמוד תורה שאינה ירושה לך, וכל מעשיך יהיו לשם שמיים. רבנו עובדיה מברטנורה, עדכן עצמך ללמוד תורה שלא תאמר הועיל ואבי חכם, ואבי אבי חכם, תורה חוזרת לאכסניה שלה ואיני צריך לבקש אחריה. אז תדע לך שזה לא ככה, ואתה צריך להתקין את עצמך ללמוד תורה. זה לא עובר בירושה. בכל מעשיך יהיו לשם שמיים. אף בשעה שאתה עוסק באכילה ושתייה, ובדרך ארץ, לא תתכוון להנות גופך, אלא שתהיה בריא לעשות רצון קונך. אז רבי יוסי אומר, אם המון חברך חביב עליך כשלך, בילקוט מעם לועז, כותב כשם שאין אדם חפץ שיפגעו בממונו, כך לא יבקש לפגוע בממון אחרים. בבבא מציע כ"ד, מעשה במרזוטרא חסידא, שהה פעם באכסניה, נגנבה כוס של כסף מבעל אכסניה. ראה מר זוטרה, אחד מתלמידיו מנגב ידיו לאחר הנטילה בבגד של חברו, אמר כיוון שלא אכפת לו מממון חברו, ודאי שהוא הגנב. כפת אותו, והודה שהוא הגנב. נמצא שמי שאינו חס על ממון חברו, עלול לשלוח ידו בממון שאינו שלו. פעם רב אחד ראה תלמיד שבעצבים לקח עיפרון של חברו ושבר אותו. אמר, זה יכול להיות רוצח. רק כרגע יש לו ממון לשבור. אבל אחר כך, כשלא יהיה לו ממון, מה עושה? ישבור את הבן אדם. זאת אומרת, רואים בבן אדם, בהתנהגות שלו, לאן דברים יכולים להגיע. בעניין הזה נפסק ברמב"ם, פרק י' מלכות דעות הלכה ג', מצווה על כל אדם לאהוב את כל אחד מישראל כגופו, שנאמר ואהבת לרעך כמוך, ולכן צריך לספר בשבחו, ולחוס על ממון חברו כאשר הוא חס על ממון עצמו ורוצה בכבוד עצמו. ככה צריך לאהוב. ויעבץ העיר על לשון המשנה, מה זה שכתוב יהי ממון חברך חביב עליך כשלך? הוא אומר, לאו דווקא. עד רבה, אדם צריך להיזהר יותר לא להזיק ממון אחרים מאשר ממונו ינזק על ידי אחרים. לפי זה הממון של חברו צריך להיות חביב עליו יותר משלו. כשלך, לא שלך ממש, אפילו יותר מה. ככה הוא אומר.
ושוב בילקוט מעם לועז, אומר, השתדל אדם להציל את ממון חברו הנתון בסכנת עיבוד, כמו שדואג לממון עצמו. ועוד פרש, כשם שאין אדם חפץ, שיוציאו שם רע על ממונו, לומר שהוא בא לו באיסור, כך לא יאמר דברים אלו על ממון חברו, אלא יראה את ממון חברו בעין יפה וברוח נדיבה, ועל זה לא יבוא לפגוע בו, ולא יבוא על ידי זה לטוענות איך להוציא מחברו ממון. בעניין זה היה מעשה בעיר ניקלשבורג, פרצה שריפה גדולה, אנשי העיר יצאו מביתם במרוצה, לראות את מקור השריפה ומה אפשר להציל. בין היוצאים היה גם רב העיר, הרב הקדוש, רבי שמלקה, זכר צדיק לברכה, זכותו תגן עלינו, אמן. והיא בצאתם, ראו שמקום השריפה במרחק גדול בצד השני של העיר, והבחינו שפני הרב הקדוש השתנו ולבינו. אמרו לו בני העיר, מפני מה נבהל רבנו כל כך? השריפה נמצאת רחוק מאוד מביתו. השיב להם הרב הקדוש, אין אני מתיירא מן הדלקה, אלא הרגשתי עתה איך שצערי על השריפה התמעט, שראיתי שהאש עומדת במרחק גדול מביתי, ועל זה כואב ליבי. כי המשנה אומרת, אם ממון חברך חביב עליך כשלך, איך אני לא מרגיש כאבים כאילו נשרף לי הבית? כתב מרן החפץ חיים, זכר צדיק ברכה, אדם העוסק במסחר ויש לו בית עסק והוא יראה אלוהים באמת והוא חפץ להיות זהיר בענייני ממון של הזולת כדת וכדין, מחויב ללמוד שולחן ערוך חושן משפט, ובפרט הלכות הונאה ומקח טעות, מסימן רחז עד סימן רלח. בלי זה לא ידע כלל אחד, כי כל מה שהוא אינו חפץ שעשו לו אחרים, לא יעשהו לרעהו. ועוד כתב, איסור גזל עוון חמור עד מאוד, עד שאפילו אם רק גרם הפסד לחברו, נכנס הדבר בכלל איסור גזל. כמו שאמרו חכמים זיכרונם ברכה, בבא קמא קופיותט, כל הגוזל את חברו שווה פרוטה, כאילו גוזל את נשמתו ממנו. מלמדו זאת בגמרא מכמה פסוקים. אחד הכתובים, ויאמר אדוני אל שאול ואל בית הדמים אשר המית את הגבעונים. ובערו בגמרא למה צריכים כל הפסוקים. אמרו על הפסוק הזה, אם לא היה נכתב, הווה אמנה, הנה מילה איך הדקה עבית בידיים, אבל גרמה לא. תשמע ויאמר אדוני אל שאול ואל בית הדמים אשר המית את הגבעונים. אף על פי שהוא לא הרג את הגבעונים עצמם, אלא את תושבי העיר נוב, עיר הכהנים, שהיו הגבעונים מספקים להם מים ומזון, מעלה עליו הכתוב כאילו הרגם. דהיינו שהיו מספקים מים ומזון לגבעונים, ועכשיו אין להם, אז זה כאילו הרג אותם, אפילו שהוא לא עשה מעשה בידיים, אלא זה רק גרמה, נגרם מזה שהוא הרג את אנשי נוב. לא היה מי שיספק מים ומזון לגבעונים. ויש אומרים הפוך,
שהגבעונים סיפקו ועכשיו לא היה להם מה לאכול. כבוד קדושת האדמו"ר רבי יהושע השל ממונסטריץ', זכר צדיק ברכה, בארץ מאמר התנא, כי צריך שיהיה חביב על האדם הממון שמעניק לזולתו בתורת צדקה וגמילות חסד. כאילו הוא מוציאו לצורך עצמו. ויותר מזה, שיהיה בדעתו כאילו הוא מניח את הממון הזה למשמרת בבית גנזיו ואוצרותיו שיעמדו לו לימים הבאים. זה מה שאומר, אם ממון חברך, הממון שאתה נותן לזולת שלך לחברך, חביב עליך, כאילו הוא כשלך, כאילו אתה שומר אותו במשמרת, הוא נותר ברשותך, וזאת האמת הרי. כשאדם נותן לשני כסף, זה ממש כספת שהוא שומר לחיי העולם הבא. זה הכסף שלו באמת. כי באמת מה שנשאר לאדם מכל עמלו במשך חייו, זה רק מה שפיזר ממונו לצדקה, זה הדרשה של אתמול. כמו שפרש מרן החפץ חיים, ואיש את קדשיו לא יהיו. מה שאדם פזר מממונו לצורך דברים שבקדושה, כגון צדקה ושאר מצוות, לא יהיו. זה יישאר לו לנצח הנצחים. שאר הממון אינו שלו. כי לא במותו ייקח הכל, לא ירד אחריו כבודו. כמו שהיה מעשה עם רבנו, דון יצחק אברבנאל, זכר צדיק וקדוש לברכה, זכותו תגן עלינו אמן, הוא היה דר בספרד, מצא חן בעיני המלך, ומינהו לשר האוצר בממלכה. השרים נתקנאו בו ולא יכלו לסבול אותו. איך המלך אוהב יהודי, מתחשב בדעתו, מאמין בו, והרי הם קשורים זה לזה, לכן הוציאו דיבתו רעה אצל המלך. ואמרו שאברבנאל נתעשר עושר רב, מפני שהוא גונב לעצמו את הכסף והזהב מאוצר המלך. המלך אהב אותו אהבת נפש, לא אבל לקבל דבריהם, ואמר להם, היהודי נאמן וישר עד למאוד, ודאי שלא נטל מקופת המדינה. אבל כשחזרו על דבריהם כמה וכמה פעמים, החל לחוש לדבריהם, ביקש מאברבנאל שערוך לו רשימה מפורטת ומדויקת מכל נכסיו. אתמול הסיפור היה על רבי שמואל הנגיד. ועל ידי זה יוכל לדעת היכן מגעת עשירותו, והאם באמת ממונו כשר. עברו כמה ימים, עשה לו רשימה שבה כתובים כל נכסיו. התבונן המלך ברשימה וראה שזה סכום מועט. גברה חמת המלך עליו מאוד ואמר לו, עכשיו נודע לי כי צדקו אנשים שדיברו עליך רעות, כי בוודאי יש לך הרבה יותר ממה שמנוי כאן, וזו הוכחה שגנבת מאוצר המלך. אמר לו אברבנאל, כשביקש המלך ממני הרשימה, הבנתי בדעתי שזה בגלל שלשינו עליי השרים שגזלתי מממון המלך. אם כן, ייתכן מאוד שבגין ההלשנה הזו יחליט המלך להחרים את כל ממוני מידי. אז איך אני אכנה את רכושי כשלי, בזמן שהמלך יכול לקחת ממני בן רגע? לכן מניתי ברשימה רק את הנכסים שהם בדי שלי, ואי אפשר לקחת ממני. זה כל מה שחילקתי לצדקה במשך שנים. רק זה נשאר לי, ואין ביכולת המלך לקחת לי. וזה כמו שהתבאר, יהי ממון חברך.
היא ממון שנתת לחברך לצדקה, גמילות חסדים, יהיה חביב עליך כשלך, זה שלך. כי זה נשאר ברשותך לעולמי עולמים. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשלך. הכל יודוך והכל ישבחוך והכל יאמרו והכל יאמרו אין קדוש כשם. הכל יודוך והכל ישבחוך. הכל יודוך והכל ישבחוך. והכל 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 יאמרו אין קדוש קש. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת וקורא עונג שבת. מקדשה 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 שמי שבת. ישמחו במלכותך שומרי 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 שבת בקורא עונג שבת. אנחנו מתקרבים לפרשת קורח, יא חביבי, גם מבין יבין. הרי אני מכוון לקיים מצוות החכמים. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצו הקדוש ברוך הוא זכות את ישראל, לפי כוח רבו עולם תורו ומצוות, שנאמר אדונו וסלמן צדקו, יגדיל תורו וידיר.